את יודעת, אנחנו מדברים כאן לא מעט על כל מה שקורה מאז השבעה באוקטובר, המלחמה, אבל יש עוד כמה אירועים מרגשים מאוד. וקבלו עכשיו את הסטודנט הצעיר בן ה-89, שמואל, שזכה להגשים חלום וסיים את התואר הראשון שלו. תראו את הרגע הזה. מה שאומר שאף פעם לא מאוחר, אתה יודע מה? עושה לי חשק לחשוב על הקריירה הקדימה שלי אולי. מה שאומר, אפרופו חברות התעופה, הוא עכשיו יוצא לטיול תרמילים ראשון. בדיוק, זה השלב. יום אחרי התואר.